בוחרים בנבחרת. על מנת לעצור את ההידרדרות במצב העיר, דרוש לחיפה משהו אחר. דרוש מהפך בהנהגה, מהפך בניהול. איך עושים מהפך? הוא יעשה בעזרת ועדה מייעצת קבועה לראש העיר. אני מתחייב שוועדה זו תורכב מטובי הכוחות, אנשים פרטיים שלא שייכים לשום מפלגה, חסרי אינטרס. הם העמידו עצמם עם הידע שלהם, הקשרים והניסיון, והכל למען ביצוע המהפך בחיפה. תנועת מהפך נוסדה כדי לפתור מספר בעיות יסוד בעיר. נטישה של צעירים, ירידה דרמטית בערך הנדל"ן, שכונות מוזנחות, היעדר תעסוקה, בעיות חינוך קשות מאוד. העיר הזו סובלת מזיהום אוויר. ראו איזה עיר יפהפייה יש לנו, ולפתע זיהום אוויר בהיקפים לא שגרתיים. חיפה הולכת ומדרדרת. 7,200 צעירים עזבו את העיר הזו. חלק גדול מתלמידי כיתות ח' היום, כששואלים אותם איפה הם יהיו בעוד 10 ו-15 שנה, הם יודעים להגיד איפה לא בחיפה. אנחנו מבקשים להפוך את חיפה לעיר שצעירים חוזרים אליה. חיפה צעירה היא חיפה עם עתיד. בשנת 2000 ערך הנדל"ן כאן ותל אביב ובירושלים היה זהה. תראו מה קרה לנו ב5 שנים האחרונות. העיר הידרדרה. כל חיפאי הפסיד בין 30 ל-50% מרכושו. הוא הפסיד בעיקר בשל מדיניות כלכלית כושלת של העיר הזו. העיר לא פורחת, העיר אפילו לא נבנית. חיפה אין בה התחלות בנייה. 263 התחלות בנייה בשנה האחרונה. בקצב הזה אין סיכוי שערך הנדל"ן יעלה. הביטחון האישי הוא תנאי לקיום איכות החיים בעיר. תוקם משטרה עירונית, היא תעסוק בנקודות היום-יום, באיכות החיים. נעלה את הביטחון האישי בעבודה משותפת, הן של המשטרה, הן של הפיקוח העירוני. זיהום האוויר הוא בעיה של כל חיפאי. רמת זיהום האוויר היא הרביעית באירופה באופן שלילי. זיהום האוויר הופך את חיפה לעיר עם תחלואה מאוד גבוהה. להתמודד בזיהום האוויר פירושו לאמץ תקינה מחמירה. ראו מה קרה. 27 חברי מועצה מצביעים נגד ראש העיר. כל הסגנים מצביעים נגד ראש העיר. מאיפה זה מגיע? זה מגיע מאי האמון, מהעובדה שהם היו שם, ראו את הניהול הכושל ומבינים שחיפה חייבת מהפך. חיפה תוססת, פירושה חיפה שיש בה בידור ויש בה תעסוקה ויש בה מקומות בילוי. נפתח אזור סחר חופשי, נממש חזון ישן של שדה תעופה בינלאומי בחיפה, יוקם אזור תעשייה בשטח של כ-300 דונם, שיהיה אזור תעשייה מניב, נגרום לחיפה להיות עמק הסיליקון של המזרח התיכון. אנחנו בונים שטח תעשיות להייטק בין הטכניון לאוניברסיטה, נעסוק בתרבות, שייט, הרבה תיירות וספורט. כל אלה יובילו לתוצאה מאוד ברורה, מהפך כלכלי שיוסיף אלפי מקומות עבודה. אם יש חזון, יש תקווה. מי הרשימה שלנו? מדובר באנשים מקצועיים. מספר 2, רות אלון, אשת עסקים עצמאית, מעורבת ביזמות ובהשקעות בתחומים רבים, בהייטק, בביוטק, חברה במספר רב של דירקטורים. רות הקימה את חברת האינטרנט NetVision, עמדה בראשה שנים רבות, מוכרת, מחוברת, פעילה בעיר, כמעט בכל תחומי היזמות. מספר 3, יניב בן שושן, אמרנו צעירים, יושב ראש אגודת הסטודנטים של אוניברסיטת חיפה. מספר 4, גילה פיינגולד, אשת עסקים עצמאית, עוסקת בייעוץ כלכלי, ניהול השקעות, הן בתחומי ההייטק והן בנדל"ן. מספר 5, תומר חסקי, נציג קריית חיים, שימש כיו"ר אגודת הסטודנטים, כיום בעל משרד מהנדסים יועצים, מתמחה בניהול, תכנון וביצוע פרויקטים. מספר 6, פואד מועד, רואה חשבון, נציג הדור הצעיר של המגזר הערבי בחיפה. מספר 7, יעקב חיה, יו"ר פורום הדיור הציבורי בחיפה והצפון, נציג נווה שאנן. מספר 8, עומר טייצ'ו, נציג העדה האתיופית. מספר 9,
בני זוסמן, נציג שדולת הגמלאים, בעברו בכיר בבנק לאומי בחיפה. מספר 10, אבי אשור, יושב ראש ועד תושבי שכונת שפרינצק, שימש כיושב ראש ועד ההורים בלאובק מזה 24 שנים, שותף פעיל בארגון ההורים, נציג חברתי מובהק מהמעלה הראשונה. בואו למהפך, תצטרפו אליו ב-11 לנובמבר, חיפה הולכת למהפך.